החורף עוד מעט כאן ואתם חייבים לשמוע על המוצר הזה. בואו נדע באמת, כל חורף מחדש אנחנו קופאים מקור בחוץ. בין אם זה בדרך לעבודה בבוקר או כשאנחנו סתם יוצאים לחברים בערב. ולשים מיליון שכבות על עצמכם זה לא באמת פתרון. עזבו את זה שזה לא באמת עוזר ובכל זאת כל הגוף רועד מקור, זה פשוט מכוער. אז מה הפתרון אתם שואלים? תקשיבו לזה כי זה יפוצץ לכם את המוח. תכירו את המעיל המתחמם של טוויקסי. המעיל היחידי בעולם שמתחמם כולו בלחיצת כפתור אחת. תוך 3 שניות בלבד, החום מתפזר לכל הגוף שלכם ל9 אזורים שונים במעיל. הוא מגיע עם 3 מצבי חום, ככה שתוכלו לשלוט ברמת החום מתי שרק תרצו. חם לכם? תלחצו. קר לכם? גם תלחצו. אבל זה לא הכל. המעיל הזה אפילו יטיל לכם את הטלפון. בזמן שכולם סביבכם רועדים מקור, אתם גם חמים, גם רגועים וגם עם סוללה מלאה. ועכשיו, מי שמתכוון להגיע מוכן, מרוויח. רק ל-48 השעות הקרובות תוכלו ליהנות מ-50% הנחה ומשלוח בחינם עד אליכם. ולא רק זה, קוד קופון אישי ובלעדי, פרי 30. זה לא עוד מבצע של רגע האחרון. זה למי שיודע להכין את עצמו לחורף לפני כולם ולא מחכה שיהיה מאוחר מדי. המבצע לחבר'ה המקדימים בלבד. הזינו פרי 30 עכשיו והבטיחו לעצמכם חורף חמים ונעים. תודו לי אחר כך.